בוקר אור. המועצה הלאומית למו"פ היא פועלת במשרד המדע. אמר יוסי הזכיר, חיים רוסו הזכיר פה לפני רגע ששנה שעברה דיברנו על ככה וככה. אני רק אזכיר לכם שבשנה הזאת החלפנו 13 מדע. זה כבר אומר משהו. ובכל אופן הנושאים נשארים. זאת אומרת, הנושאים נשארים בעייתי והבעיות נשארות, ואחת מהבעיות שבאמת הגדולות שעליהן התמקדנו בשנה, שנתיים האחרונות, זה הסיפור הזה של מרכזי המחקר של הקונגלומרטי, של החברות הרב-לאומיות הגדולות, כמו IBM, אינטל וכיוצא בזה, המעורבות שלהם במו"פ הישראלי. כי מצד אחד יש לזה יתרון עצום, אנחנו משקיעים משהו כמו 12 מיליארד דולר, אנחנו מתכוון כל מקורות המדינה למיניהם, 12 מיליארד דולר בשנה במחקר ופיתוח, מבחינת אחוז מה-GDP אנחנו במקום הראשון או השני יחד עם קוריאה הדרומית, ורוב הכסף, למעלה מ-50% מהכסף מגיע דרך החברות הללו, דרך המולטינשנל קורפורייטס האלה, ה-MNCs, ולכן זה דבר חיובי. זאת אומרת, חלק גדול מהכסף שמניע את המו"פ בארץ מגיע מחוץ לארץ, וזה עוזר לנו מאוד. מצד שני, הגודל והמשקל שלהם בתוך המו"פ הישראלי תופס עוצמה כזאת שאנחנו מתחילים לחשוש מהתלות. וחלק מהחששות האלה אפשר לבצע מחקר קצת יותר מסודר, לראות אם החששות מוצדקים או לא. חלק מהדברים עוד לא הספקנו לעשות, ואחד מהדברים שכן הספקנו לעשות זה עבודה שנעשתה בהובלת הוועדה של חיים רוסו, שזה קשרי אקדמיה תעשייה, עבודה שנעשתה בלראות לחלק מהחששות הללו, עבודה שעמד בראשה ריכז אותה פרופסור צבי אקשטיין יחד עם חברת אפלייד, לראות האם באמת חלק מהחששות שמובעים על ידי התעשייה בארץ, כמו למשל שזה שואב את כוח האדם המיוחד, או שלא משאיר משאבים לדברים אחרים או דברים מהסוג הזה, האם הדברים האלה מוצדקים או לא, ועל זה בעצם זה יהיה חלק מהדיון שחיים ינהל פה. אז אני מקווה שאנחנו נפיק את הלקחים ונעיט את הקצב שבו מתחלפים השרים במדינת ישראל ונוכל להתקדם הלאה. תודה רבה.